אני שומעת גם אותך מדברת את הדיבור הרגיל, כן. יומיומי, במקום גבוה יחסית כאילו של הכל. ולנו כאן יש גם מורה שמלמדת אותנו להשתדל לתרגל את הדיבור היומיומי שלנו, להעביר יותר גבוה, למקום יותר גבוה בפה. אני דווקא לא, אני חושבת לדברת אלטית כזאת, דווקא לא גבוה. מה שאת שומעת זה פשוט את ההגברה שהולכת קדימה. אני לא מדברת גבוה, אני דווקא מדברת נמוך, אבל זה נשמע גבוה כי זה הולך קדימה. עכשיו, המורה הזה בסדר, אני לא אוהבת להגיד לדבר גבוה, אני אומרת להקשיב גבוה. כי אני לא רוצה שאנשים ידברו פתאום ככה. אני רוצה שאנשים ידברו נמוך, אבל ישמעו את הצליל שלהם קדימה גבוה. כי הגרון שלנו פה, נכון? והסאונד, אני אומרת שהוא פה, אז יש מרחק, נכון? הסאונד גבוה, אבל הדיבור שלנו נמוך. תנסי להגיד, נגיד את המשפט בראשית ברא אלוהים, רגע רגיל. בראשית ברא אלוהים את השמיים. רק את פה, בראשית ברא אלוהים. בראשית ברא אלוהים. עכשיו תדברי, זה הכי נמוך שאת יכולה. בראשית ברא אלוהים. למה הורדת את הראש? כי זה נמוך? אל תורידי את הראש, תרימי את המיקרופון. בראשית ברא אלוהים. עוד פעם. בראשית ברא אלוהים. עכשיו, באלוהים, תעשי אלוהים. אוקיי. בראשית ברא אלוהים. שומעת אותו למעלה? כן. עוד פעם. אני דווקא אוהבת שמדברים נמוך. כן, זה סקסי. אוקיי. בראשית ברא אלוהים. אוקיי, עכשיו תגיד את זה רגיל ותקשיבי לאף. בראשית ברא אלוהים. אוקיי, עכשיו בואו נעשה תרגיל שהוא מאוד ממחיש את העניין של הדיבור. דווקא אני אקח את הנמוכים, בנים אתם, זה יהיה לכם פה, בנות אתם פה. ים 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 ים. אוקיי, עכשיו. בנות, רק בנות. ים ים. נכון, זה מאוד נמוך, זה סיל מאוד נמוך, ותקשיבו לאף, בנות. שומעים את האף? נכון, אם אני נסע, תראו, תשמעו אותי, ים, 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 נכון, זה מאוד נמוך, זה. אבל זה נשמע לא נמוך בכלל. ים, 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 כי הצליל נמצא במקום גבוה. זאת אומרת, לדבר נמוך ושהצליל יהיה במקום גבוה. זה מובן, כי זה קצת מוזר שמישהו אומר לדבר נמוך והצליל יהיה גבוה. אבל אם אנחנו מבינים שהצליל נוצר בגרון אבל מוגבר באף, אז יש לנו מרחק די גדול ביניהם. את מבינה? תגידי כן. כן. תגידי כן נמוך. כן. קחי את המיקרופון על ידך ותגידי לכן כן, הכי נמוך שאת יכולה, וכל פעם תקשיבי לאף. כן, כן, כן. אל תורידי את הראש. אוקיי. תרימי את המיקרופון. לרדת כאילו כל פעם? כל פעם קצת יותר נמוך, אבל כל פעם תקשיבי לה כן. כן, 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 כן. שומעת את האף? כן, כן. כן. תודה. זה מה שקריינים עושים, ושחקנים גם כן, כי זה נורא מעצבן לשמוע צפצופים על הבמה. זהו, גמרנו. טוב, היה קודם כל... אני מקווה שהפגישה הזאת ככה גירתה אתכם באמת להיחשף לתרגילים ולהיחשף לתרגולים ולראות את הקצה שלכם כאומנים מבצעים. אתם דור צעיר, דור חדש, אני בטוחה שעוד כמה שנים אני אגיד, אני ראיתי אותם בפגישה. זהו, ותודה רבה. תודה רבה למדגימים.